Yeshiva World. יש שאלה שביקשו האסקונים לשאול, שיש אסקנים שהם כל היום עסוקים בלעזור לאנשים, ולא נשאר להם הרבה זמן ללמוד. נשאר להם שעה או שעתיים ללמוד. הם שואלים מה עדיף, ללמוד בזמן הזה גמורה או הלוכה? כשמלמד את הגמורה הוא כבר ידע את הדין. יש עוד שאלה ששואלים, לא נעריך, יש שאלה ששואלים מה העסקן צריך להתמקד, בעיקר העסקנים העירוניים. מה הם צריכים להתמקד, בצורכי הכלל או בצורכי הפרט? בא יהודי לבקש טובה או שלעזור לדברים יותר לצורכי הכלל? ומה הם צריכים יותר להתמקד? אין שאלה כזאת. עכשיו יש עוד שאלה ששואלים, יש ראש עיר שהוא לא שואל אותו אירוע מצווה, הוא מתנכל מאוד לציבור החרדי בעיר. יש ערים כאלה, הוא מאוד אוהב כובד. ואם יזמינו אותו לאירועים וזה, יתנו לו כובד, אז יכול מאוד להיות שיהיה תועלת לזה לציבור החרדי. השאלה אם מותר לעשות את זה או לא? פרוס דו סיס דו נסף שתי תדעו על זה כשיילת. אני לא יודע.